ערב טוב, יובל. קודם כל, אני רוצה דרכך להודיע לכל החברות והחברים שהיו צריכים להגיע היום למפגש. אני ממש ממש מתנצל. פשוט אי אפשר, לא יכולתי לעזוב את הכנסת. זו הייתה הצבעה מאוד חשובה. זה היה על הרכב הוועדה המסדרת. בתקופה שאין קואליציה ואין ממשלה, ואנחנו נמצאים בין לבין, אז הוועדה המסדרת היא זאת שמנהלת את הכנסת. ולכן הליכוד רצה שהפקטור לגבי מספר החברות והחברים בוועדה יהיה על בסיס של 6 חברים. אנחנו רצינו על בסיס של 4 חברים, ובעצם רצינו שלנו יהיה רוב כפי שזה באמת משתקף, והליכוד רצה שלא יהיה רוב. מה שקרה בשעות האחרונות, שבעצם היה סוג של מלחמת עולם קטנה בתוך סיעת ימינה, בעוד שנפתלי בנט רצה להצביע איתנו, כי חשב שזה לא נכון לעשות את הפקטור כפי שהליכוד רוצה ולהוות את התוצאות. איילת שקד עשתה מה שהיא רגילה לעשות, והיא ניסתה להגיע לסיכומים אחרי הגב עם הליכוד. ברגע האחרון לפני ההצבעה, הליכוד החליט לתת, בסיכום עם איילת שקד, לתת להם כל מספר חברים שיש להם בוועדת המסדרת, הליכוד נותן להם חבר נוסף בוועדה על חשבון המכסה שלו. ואז סיעת ימינה הבטיחה בעצם להצביע יחד עם הליכוד. מה שקרה זה שבעצם מפלגת רע"מ החליטה שהיא לא אסקופה נדרסת של הליכוד, גם מבזים אותם כבר שבועות, קוראים להם תומכי טרור, וסמוטריץ' וגם הליכוד מתייחס אליהם כאל מובן מאליו, והם פשוט החליטו להצביע איתנו. ואז גם נפתלי בנט הלך והצביע עם הליכוד, והוא גם הפסיד. הצבעה הזאת הייתה חשובה מאוד. זה לא סוף פסוק, אבל זה עוד ניצחון אחד בדרך. ולסיכום, אני חושב שאני מקווה בכל אופן שבסיעת ימינה סוף סוף יפסיקו להקשיב לעצות הלא מלומדות והלא מוצלחות של איילת שקד, שעושה את הכל כדי לחזור לליכוד, ואנחנו בדרך הנכונה. אז רציתי להגיד לחברות ולחברים שאני מתנצל שלא הגעתי היום, ואני מקווה שנקבע בהקדם האפשרי פעם נוספת. תודה ולילה טוב.